שלום לכל העובדים של עידן הקפה. אני עכשיו רוצה להראות לכם סידור מאוד מיוחד של מישאל האינסטלטור. זה מה נקרא סידור תלת ממד. כמו שאתם רואים, שימו לב לבקבוקים. עכשיו תשימו לב, מכל זווית שתסתכלו, זה נקרא סידור תלת ממד. מכל זווית רואים אותם. אתם רואים הופה, אתם רואים איזה סידור? תסתכלו עכשיו. אם אתם עומדים מהצד הזה של החנות, אתם רואים? תסתכלו איך אתם רואים אתם רואים תסתכלו למשל פה, אתם רואים רוסקי, פינלנדיה וגרגוס. עכשיו אם תעמדו פה, אתם גם תראו, אתם רואים? זה נקרא, עכשיו שימו לב פה למעלה, אתם רואים פה? תסתכלו. מהזווית הזאת אתם רואים את הבלנטיין, נכון? ומהזווית הזאת, זה נקרא סידור תלת ממד, שאותו סידר מישאל האינסטלטור. עכשיו שימו לב כולם, תלמדו. אתם רואים? זה נקרא, תסתכלו איזה יופי הבקבוקים. בסידור תלת ממד, תסתכלו איזה יופי, ממש תלת ממד. תלמדו. עכשיו שימו לב, אני רוצה שכל העובדים של עידן הקפה שילמדו איך מסדרים ראשים של נרגילות במדף. שימו לב. שימו לב, אתם רואים? ככה מסדרים ראשים של נרגילות. תלמדו כולם ממישאל, אתם רואים? כמו שתי פמוטים של שבת. עכשיו תסתכלו פה, אתם רואים איך הוא סדר את הטבק לנרגילה? הוא מחכה שהמיץ של הטבק יישפך למדף, והוא יהרוס את המדף החדש שעוד לא בן חודש. אתם רואים, המיץ כבר עומד להישפך. אתם רואים? הופה, הנה, אתם רואים פה כבר המיץ נשפך. ראיתם? זהו, תלמדו. תלמדו ממישאל האינסטלטור. תראו, שימו לב איך הוא סדר את הגז של המיץ בצורה של כוס. אלק, תאמין לי איפה נפלתי. עוד פעם, מבט אחרון לסידור התלת ממד. אתם רואים איזה יופי? תראו את הגולד. תראו את הסמירנופים. סידור תלת ממד. יאללה, שבוע טוב חברים.